זה לכולל. זה כתוב לך עליו. אנחנו נמצאים כרגע בסוף פרק ב'. אז אני מזכיר, גם שבוע שעבר אנחנו סיימנו עם הסיפור שהשליח הראשי הגיע בשליחות של הרבי, ואז הוא אמר לו שיש לך דרישת שלום, יהודי קטן, והרבי אמר לו אין כזה דבר יהודי קטן. אז למדנו על המעשה האישי של כל נשמה, והבנו מי זה מורה הדרך. אמרנו זה הצדיק של הדור, שהוא נקרא ראש בני ישראל, שהוא המוח. אתם זוכרים, נתנו את המשל מיצירת הילד לבריאת הנשמה, שהנשמה יורדת. אז אמרנו שהילד נוצר מזרע אחד, והוא מתפתח לאיברים בתוך הבטן של האמא, והנמשל לזה זה הנשמה שיורדת דרך העולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה שנכנסת לגוף. אמרנו ששם התכונות של זה בדרך שמשתלשלת הנשמה דרך העולמות האלה. אחד הדברים שאמרנו שיש 3 שותפים באדם, שזה אבא ואמא והקדוש ברוך הוא. אז אנחנו עכשיו נבדוק, סיום השיעור שעבר שלא הספקנו, אנחנו נבדוק מה הכלי רכב ילווה את המסע של הנשמה בעולם הזה. מה הכלי רכב בנמשל? כל נשמה יש לה תכלית מסוימת בעולם הזה. וכאן נכנסים ההורים לתמונה. כן? אז כמו שאמרנו שיצירת הנשמה, למדנו אותה מיצירת הוולד, כן? ואמרנו שיצירת האדם, התינוק, הוא מההורים, ויצירת הנשמה היא מאת הקדוש ברוך הוא. ולכן ככה אומרים באמת לכם במסכת נידה, אומרת במסכת נידה בגמרא, שיש 3 שותפים באדם. הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. הקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה, אביו ואמו נותנים את הגוף, נותנים את הגוף. כן? לכן צריך לכבד את האבא והאמא בתור אלו שהם שותפים ליצירה. איזה מרכיבים אנחנו מקבלים, כן? בתורשה מההורים. מה שאנחנו מקבלים תכונות אופי, אנחנו מקבלים, כי להורים יש גם כן השפעה על הנפש. כל הורה שמביא את הילד שלו, יש לו השפעה על הנפש, תכף נלמד למה זה, והילד דומה בהרבה פרטים להורים, למה? מכיוון שהוא מקבל מהם בתורשה את הפרטים הללו. האדמו"ר הזקן מלמד אותנו כאן, שיש להורים גם כן השפעה על הנפש. אמנם הנפש האלוקית היא באה מהקדוש ברוך הוא, אבל הנפש הבעמית היא באה מאבא ואמא. הוא מקבל את זה מההורים. תכף נקרא בחלק האחרון של הפרק, אנחנו נקרא ונראה שהאדמו"ר הזקן לא משתמש בלשון הנפש הבעמית, הוא קורא לה לבוש, הוא קורא לה לבוש, והרבה חקרו ושאלו מה זה הלבוש שהוא מדבר עליו, והאדמו"ר האמצעי הבהיר שזה בעצם הוא מדבר על הנפש הבעמית. זאת אומרת הנפש הבעמית היא הלבוש, שבא לבוש למה? למה הייתם אומרים? לבוש למה? הנפש הבעמית היא לבוש למה? לא. הנפש הבעמית היא הלבוש לנפש האלוקית. פשוט מאוד. הנפש האלוקית מתלבשת בנפש הבעמית, הנפש הבעמית היא מהווה לבוש לנפש האלוקית. זאת אומרת, באמצעות הנפש הבעמית, הנפש האלוקית באה לידי ביטוי. בלי הנפש הבעמית, הנפש האלוקית לא יכולה לבוא לידי ביטוי. כי היא מתלבשת בנפש הבעמית. בסדר? אז המצב של הנפש הבעמית של אצל הילד,
הוא ילמד אותנו, הוא מלמד על מידת המאמץ שהילד יצטרך לעשות כדי לגלות את הנפש האלוקית. ככל שהנפש הבהמית היא תהיה יותר מגושמת, ככה יהיה לנברא, לתינוק, לילד, יותר קשה לגלות את הנפש האלוקית שבקרבו. בוא נאמר שילד שנולד עם תכונות שהן נוטות לכיוון החומריות, לכיוון התאוות, לכיוון אוכל, לכיוון זה, כל הדברים האלו שהנפש הבהמית חפצה בהם, יהיה לו הרבה יותר קשה לגלות את הנפש האלוקית מאשר תינוק שנולד עם תכונות יותר עדינות בדבר הזה. והתכונות האלו שהנפש הבהמית הן בעצם תוצאה ישירה מהייחוד של אבא ואמא. זה מה שהאדמו"ר הזקן מלמד כאן. ככל שאבא ואמא קידשו את עצמם בשעת התשמיש, בשעת יצירת התינוק, ככה התכונות של הילד יהיו יותר עדינות. יהיה לו יותר קל להביא לידי ביטוי את הנפש האלוקית. כי הנפש האלוקית היא ניתנה מהקדוש ברוך הוא. כן? נפש האלוקית אין שום השפעה לאבא ואמא, אין שום השפעה על זה. הקדוש ברוך הוא בוחר מהסיבות שלו, מההתבוננות שלו, מאיך שהוא רוצה, שדווקא בנפש הבהמית הזאת תברר את הנפש האלוקית הזאת. ובנפש הבהמית הזאת תברר את הנפש האלוקית הזה, אין לנו בחירה בזה. אבל בהשפעה על הילד, זה יש להורים בחירה. כן? אז למה זה דומה? זה דומה לנהג שנוסע בדרך. בוא נדמיין לעצמנו, אחד רוצה לנסוע בדרך, הוא רוצה לנסוע לאילת, הוא רוצה לנסוע בהרים, לא משנה מה. לאן לנסוע יכול לבחור, אבל מידת ההתקדמות שלו, מידת המאמץ של להגיע לזה, זה תלוי ברכב. איזה רכב יש לו? אם יש לו רכב יותר חדש, יותר עם מנוע יותר חזק, יותר מודרני, או שיש לו רכב שהוא מקרטע. זה בדיוק המשל, מה? כן, זה בדיוק המשל שייתן לנו על ההשפעה של ההורים על התינוק. כן? אז בוא נזכור שלהורים אין שום השפעה על הנפש האלוקית. לכן אנחנו יכולים למצוא שלהורים עמי הארץ נולד אצלם צדיק. זה מכיוון שהקדוש ברוך הוא בחר להוריד את הנשמה הזאת דרך הדרך הזאת, נלמד על זה יותר מה כל העניינים האלו, ואנחנו יכולים לראות הרבה פעמים, גם בגמרא, הכי פשוט, הכי ברור לנו, אברהם אבינו נולד ממי? מתרח. מה התרח היה? עובד אלילים. ואברהם אבינו, בחיר האבות, הראשון באבות, כן, איש הישר, הוא נולד דווקא מתרח. אז אנחנו רואים, מה? כן, כן. אז אנחנו רואים שבעצם זה לא תלוי באבא ובאמא. הנשמה האלוקית היא חלק אלוקה ממעל ממש, שהקדוש ברוך הוא בחר להוריד אותה דרך הדבר הזה, דרך המקור הזה, דרך הדרך הזאת. אבל הנפש הבהמית, כאן יש לה השפעה. בסדר? אז אנחנו נקרא כאן, בואו אני אגיד לכם באיזה עמוד כאן. בעמוד זין, עמוד זין 1, 2, 3, 4, 5, 6, בסוף שורה 7 מלמעלה. ומה שכתוב בזוהר, אתם רואים? בעמוד זין, זאת אומרת זה כאילו 13, מצד ימין תראו 12, ומצד שמאל תראו איזה עמוד זין, אתם רואים? 7 שורות מלמעלה, שתי המילים האחרונות בסוף השורה השביעית. ומה שכתוב, יש ממשין, כולם רואים? ממשין בזוהר. כן? ומה שכתוב בזוהר, ובזוהר החדש, שהעיקר, זאת אומרת, עיקר השאלה אם תהיה לילד נשמה קדושה, זה תלוי באבא, בכך שיקדש את עצמו בשעת תשמיש דווקא. מה הכוונה שיקדש את עצמו? שהמחשבות שלו יהיו
לצורך הכוונה התורה להוריד נשמה, שבזה שהוא עושה להוריד, משה, איזה ציוד? ציוד למעלה? איזה ציוד? אוכל מה? אוכל זה למטה, אוכל לא עולה למעלה. תגיד לו שיבוא לכאן. מה הבאת? לאוהל? אז למה למעלה? אתה רוצה, מה זה? מהמרתף כאילו? בוא כך, אתה הולך איתו יורם. יורם, זה המפתח לדלת כאן העליונה, ועם הדלת התחתונה סגורה, זה המפתח. שתי השחורים. התחתונה פתוח? אז מה שכתוב בזוהר, זוהר חדש, שהאדם יקדש, שהאבא יקדש את עצמו בשעת התשמיש. מה הכוונה יקדש את עצמו? במחשבה שלו, שהוא עושה את הפעולה, את הייחוד עם האישה, לצורך הורדת נשמה ולא לצורך למילוי את האהבה שלו. האבא זה מחשבה. המחשבה, לקדש את עצמו זה במחשבה שלו. האישה כמובן צריכה לקדש את עצמה במקווה, אבל הבן אדם כאן. כן? מה שאין כן בני עמי הארץ, שהם לא מקדשים את עצמם, ולכן יש להם, הם יוצאים מהם נשמות נמוכות. אלא אם כן אמרנו שהקדוש ברוך הוא בוחר להביא זה. היינו, משום שאין לך נפש רוח ונשמה, שאין לה לבוש מנפש לעצמות אביו ואמו. אין נפש רוח ונשמה שבה, שהם בחלק, תכונות של אבא ואמא. אנחנו מדברים על מה אנחנו מדברים? על נפש הבעמית, כן? אז אמרנו, הנפש הבעמית. אמרנו, האדמו"ר הזקן לא כותב הנפש הבעמית כאן, הוא כותב לבוש כאן. בא האדמו"ר האמצעי ומבאר, מעביר לנו שמה שהוא מתכוון כזה לנפש הבעמית. והנפש הבעמית היא תלויה באבא ואמא, כן? וכל המצוות שעושה, הכל על ידי אותו הלבוש, זה מה שאמרנו. מי עושה את המצוות? כשאני מניח תפילין, מי עכשיו עובד? הנפש הבעמית, הנפש האלוקית, אין לה. לכן אמרנו, הנפש האלוקית, היא רוצה בזה. לכן היא, כל מה שהיא עושה, זה על ידי הלבוש שהיא לובשת. מה הלבוש הזה? זה הנפש הבעמית. זה כמו ניקח דוגמה, יש כאלו בלונים מצורת אדם, שאתה מכניס בהם אוויר, אז הם מתנופפים, נכון? הוא מעצמו לא מתנופף. אז זה אותו דבר, הנפש האלוקית, היא עובדת באמצעות הנפש הבעמית. בסדר? אז זה הלבוש הזה. ואפילו השפע שנותנים לו מן השמיים, תודה לך, אפילו השפע שנותנים לו מן השמיים, הכל על ידי לבוש זה. כלומר, כל התכונות שהילד מקבל מתורשה מהוריו, זה מהלבוש הזה, זה מהנפש הבעמית. ואם האבא יקדש את עצמו, כן, ימשיך לבוש קדוש לנשמת בו. לבוש אמרנו, מה לבוש הכוונה? נפש הבעמית. ימשיך, מה? כן. זה יעבור לנשמה של הילד. כן. איזה נשמה אנחנו מדברים? הנפש הבעמית. ואז הוא ימשיך לבוש. וככה הילד יהיה לו יותר קל לעבוד את השם ביתר קלות. ואפילו היא נשמה גדולה, היא צריכה לקידוש אביו. זאת אומרת, היא צריכה את המחשבה של אבא שלו. אבל הנשמה עצמה, הנה לפעמים נשמת אדם גבוה לאין קץ, בא להיות בנו של אדם נבזה ושפל, כמו שהסברנו עם אברהם אבינו. כמו שכתב האריזל, כל זה בליקוטי תורה, פרשת וירא, ובטעמי מצוות פרשת בראשית. האריזל מציג את העניין הזה שם בליקוטי התורה, הוא מציג את זה בצורה מעניינת. הוא אומר, למה אדם חייב לכבד את אבא ואמא? הרי לפעמים בן אדם אין לו קשר לנשמה של אבא ואמא, נשמה, מתכוון נשמה אלוקית. יש בן אדם שהוא צדיק, ואבא ואמא שלו עמי הארץ, ובכל זאת אומרים לו, אתה חייב לכבד את אבא ואמא. יותר מכך, יש בן אדם עכשיו, שהוא נולד וגדל, ובסוף כשהוא גדל אומרים לו, תשמע, אתה מאומץ. אבא ואמא שלך או אמא שלך זה בכלל ההיא, והיא נפטרה, הוא צריך לשבת שבעה ולכבד אותה. הוא לא מכיר אותה, או אפילו יודע
שאמרו לו שהיא בכלל זרקה אותו, היא ויתרה עליו. עדיין הוא חייב בכיבוד שלה. למה הוא חייב בכיבוד? זה בדיוק הסיבה, מכיוון שהוא בא כתוצאה מאבא ואמא, הם הביאו אותו לעולם. זאת אומרת, הם חלק, הם מה שגרמו לו, זה משותפים של הקדוש ברוך הוא ביצירת האדם, לכן הוא חייב לכבד אותם. יש סיפור בחסידות שמסופר על האדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן בא לחסיד אחד ואמר לו, אתה עשית את הבן שלי לחסיד. הוא מתכוון לאיזה הבן? לאדמו"ר האמצעי שאחרי האדמו"ר הזקן הוא היה האדמו"ר. אז החסיד אמר לו, אני עשיתי את הבן שלך חסיד. איך אני עשיתי את הבן שלך חסיד? האדמו"ר האמצעי. הוא בגיל 15 היה כבר מנהיג של כל החסידים. הוא אומר לו, כן. הוא מספר לו את הסיפור, הוא אומר לו, אתה זוכר שהבן, הבן שלו, האדמו"ר האמצעי, אז הוא בא לאותו חסיד, ודרש ממנו להיות ברמה רוחנית גבוהה. אמר לו, תשמע, אתה צריך לעלות רמה רוחנית גבוהה, אתה לא נמצא ברמה המתאימה. והוא, בכאב גדול, השיב לו, אמר לו, איך אתה יכול להשוות אותי אליך? כן? כאשר נשמתך הייתה צריכה לרדת לעולם, אביך האדמו"ר הזקן, עשה כוונות כאלו נשגבות, ברגע שהוא הוריד את הנשמה שלך לעולם, ברגע הייחוד עם האמא שלך, אתה הגעת מזוכח, אתה הגעת עם כוונות כאלו גבוהות, כן? ולאחר מכן אתה חונכת ישירות על ידי אבא שלך, האדמו"ר הזקן. מי חינך אותך? אבא שלך חינך אותך. אתה ספקת את הקדושה שלו, כן? ואתה עכשיו כל היום אתה שרוי בקדושה וטהרה. לעומת זאת אני אומר לו, כאשר אבי היה צריך להביא אותי לעולם, אני לא צריך לפרט לך איזה כוונות היה לו בעת שהוא יצר אותי, כן? ככה נולדתי מלכתחילה, כן? עם תכונות גסות ומגושמות. וגם החינוך שלי היה חינוך בסיסי פשוט. סיפרתכם, אתם זוכרים את הסיפור על הגן עדן, שהוא מגיע שם. בגלל הפרנסה אני זקוק לעבור בין הגויים, כן? וצריך לגבות אותם, ולפעמים אני יושב וצריך לשבת איתם, לשתות איתם וודקה, ולהגיד איזה מילה לאנשים שלהם, כדי שישלמו לי מה שהם חייבים לי, כן? אז אפשר להבין באיזה רמה רוחנית אני נמצא. אז אם ככה, איך אתה יכול להשוות אותי אליך? אתה בא ואומר, אתה דורש ממני להיות ברמה רוחנית גבוהה, כן? והדברים האלו כל כך חדרו ללב של האדמו"ר האמצעי, לבן של הזה, שהוא הבין, מה הוא הבין? שביחס לנשמה שלו, של האדמו"ר האמצעי, הוא צריך להיות ברמה הרבה יותר גבוהה. אחרי שהוא הסביר לו את זה, הוא אומר לו, אם ככה, אם הוא, עם כל הנקודות הפתיחה שלו הגיע לכזה דבר, אז אני צריך להיות ברמה יותר גבוהה. ועל זה אמר לו האדמו"ר הזקן, אתה עשית את הבן שלי חסיד. הוא כאילו הגיע לרמה יותר גבוהה של חסיד. אז בזה אנחנו מסכמים את הפרק, שזה פרק ב', כן? ונעשה חזרה קטנה. אז אמרנו בפרק א', האדמו"ר הזקן הניח לנו את היסוד של שתי הנפשות. זה היסוד שהוא הניח האדמו"ר הזקן, שהסביר לנו שבבן אדם, בכל יהודי יש שתי נפשות, והוא דיבר על הנפש הבעמית בפרק א', פרק ב', הקדשנו אותו להעברת מהותה והמקום של הנפש האלוקית. זה מה שעכשיו סיימנו. בשיעור הראשון, הוא הסביר לנו שלכל יהודי יש חלק אלוק ממעל ממש, כפי שרואים מהכינות, אתם זוכרים, בנים אתם לשם אלוקיכם, כן? וכן מהדימוי של מחשבה וניפוח, אתם זוכרים, כמו שהבן הוא נוצר מהמוח של האבא, אתם זוכרים שזה הבא מהמוח של האבא, וככה הוא אמר, וגם כן לקח את זה מהמשל שהתורה אומרת, ויפח באפיו רוח חיים, מאן דנפח, אומר הזוהר, מתוכו נפח. כן. ולמדנו, כן, אבל למדנו מה? שלמרות שבאמת כל יהודי שונה מהשני, כן, אבל כולנו באנו מאותו שרש, כל יהודי הוא במהותו קדוש. בשיעור השני אנחנו ערכנו לפרט על המבנה של עם ישראל. אתם זוכרים, אמרנו שבעם ישראל יש 10 דרגות, וכמו שביצירת ילד, כן, התהליך ההיריון הוא שאחראי על השוני בעיברים, כי בהתחלה יש לנו רק את
זרע אחד, תא אחד, שהוא בעצם אחר כך מתפתח לתאים שחלק מהם הופכים להיות ציפורניים, חלק מהם עיניים, חלק מהם שערות, חלק מהם אור, זה הכל מתפתח מדבר אחד. ככה זה אותו דבר בעם היהודי, שבעם היהודי יש כאלו שהם מבחינת רגליים, יש כאלו שהם מבחינת ידיים, חלק עיניים, עיני העדה וכדומה, ויש לנו את ההוא שורש בני ישראל שאמרנו שהוא בא, המשל שלו זה המוח שהוא מנהיג את כל הגוף, שזה ראש בני ישראל, זה הצדיק של הדור, ראש בני ישראל, כן, זה ראשי תיבות רבי, כן. אז יש לנו מקור וזהות אחת, כן. עכשיו, משהו כאן מביא לנו בתניא לחיים, השאלה שעכשיו אנחנו כולנו צריכים לשאול, בעצם איפה הנשמה? איפה הנשמה? וכל אחד מאיתנו, ככה הוא אמר לנו, ככה למדנו עד עכשיו, יש נשמה אלוקית, השאלה איפה היא? איפה היא? איפה הכוונה, איפה אתה פוגש אותה בחיים? לא איפה היא באיזה מקום, מה? לא, איפה אתה פוגש אותה בחיים? איפה הכוונה, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, אייכה? איפה אתה נמצא, איפה אתה עומד? איפה אתה פוגש אותה בחיים? איפה אני רואה את הנפש האלוקית בחיים? כן? אז יש כמה וכמה ביטויים של הנפש האלוקית בחיים שלנו. אנחנו לא כל הזמן יכולים להבין שזה בעצם הנפש האלוקית, תכף נראה, ונראה שאנחנו פוגשים אותה, כל בן אדם פוגש אותה, לפעמים הוא לא שם לב שזה בכלל הנפש האלוקית, כן? אז היא לא כל הזמן תקפוץ ותגיד לך, ברצוני לקיים את רצון השם, זה לא תמיד זה יקפוץ לך, לעתים אדם שומע קולות פנימיים מסוימים, כן? שרק לאחר התבוננות גדולה ומעמיקה, מתברר שהקולות האלו זה בעצם הד בביטוי של הנשמה האלוקית, של הנפש האלוקית. ואנחנו, יש 4 ביטויים, יש יותר מ4 ביטויים, אנחנו ניגע ב4 ביטויים שבהם אנחנו, אני ארשום אותם כאן, אנחנו נמצא את הנפש האלוקית. הביטוי הראשון, אנחנו נקרא לו, אני ארשום לפני שאני אגיד לכם, זה הביטוי הראשון. הביטוי השני זה הביטוי השלישי, כן? לא, אני רוצה לרשום את זה קודם, כן? אני רוצה לפי הסדר, פשוט מאוד, שאני לא אשכח את זה, וזה, כן. יופי. הנה, עכשיו אני אגלה לכם. טוב, נרשום את הכותרת, 4 ביטויים לנפש האלוקית. אני מקווה שהכתב שלי יהיה די ברור. אז הביטוי הראשון מהו? מצפון. בסדר? מה זה מצפון? אנחנו רואים במצפון, במילה מצפון, מה אנחנו יכולים לראות? צפון קודם כל, נכון? נכון. שהוא צפון. בסדר. אז שלום אמיר, מה נשמע? אז הביטוי הראשון של הנפש האלוקית, זה בא לנו ברגשות של יצרים, אינסטינקטים מסוימים, באינטרסים מסוימים, זה לא רק הקול היחידי שנמצא אצל האינטרסים והקולות, לא דבר היחידי שנמצא בנשמה של האדם, לפעמים יש קול נוסף שאנחנו קוראים לו מצפון. בסדר? נכון. נכון. זה אומרים, אבל מה? למה אני אומר קול? זה כאילו אתה שומע אותו, תכף נראה. זה כאילו אתה שומע אותו. אז בפסיכולוגיה, אם תיכנסו לוויקיפדיה, אז הוויקיפדיה אומרת שהמצפון זה מרכיב של נפש האדם, כן? שהיא בעצם מנחה אותו בתחום המוסר, ככה אומרת הוויקיפדיה, היא מובילה אותו לתחושות,
כן? רגשות, חרטה, כן? שהם מדריכים את האדם, כן? ומייסרים אותו בנוגע לפעולות. או פעולות שהוא כבר עשה, או פעולות שהוא רוצה לעשות אותן, כן? כן? או חוסר מעשים, לא עשיתי את הדבר הזה, לא נתתי לו, לא עזרתי לו, כן? או חוסר מעשים, או מעשים שעשינו, ואנחנו מתחרטים עליהם, כן? וכל זה בהתאם להתנהגות המוסרית, שהאדם חושב שכך הוא צריך להתנהג, כן? וזה לא עולה בקנה מידה אחד. כך אומרת הוויקיפדיה. זאת אומרת, אז הוא יכול, אמרנו, להישמע המצפון בשתי מקרים, או לפני מעשה, או לאחר מעשה. לפני מעשה, אדם שרוצה לעשות פעולה שהיא נוחה לו, כן? אולם המצפון לא מניח לו. לא מניח לו. האדם רוצה, ניתן דוגמה, מישהו יכול לתת דוגמה? הכי פשוטה. לא, משהו יותר קל שעושים, לא כולם גנבים. מה? דוגמה. ניתן דוגמה יותר, תמיד שאומרים אותה, באוטובוס. אתה יושב באוטובוס ועכשיו בא, מה? מישה מבוגרת, בן אדם זה, ואתה צריך לקום, ואתה עייף, תיכו, ואתה יודע, עכשיו הנסיעה לצפת, או נסיעה לאילת. אז או שאתה עושה את עצמך, בדיוק. או שאתה עושה, אני לא רואה אותו, או שאתה עושה עצמך יושן, או קורא, או לא יודע מה, כל מיני דברים כאלו. אז כאן מופיע המצפון עכשיו. מה? מה? לא נסעת הרבה זמן באוטובוס. אני חושב פעם אחרונה שעצה באוטו הייתי בתיכון. או ביפן הייתי עכשיו, לא עכשיו, לפני 7 שנים נסענו באוטובוס שם. כן. ואז המצפון, מה? כן. כן. אז זה מה שהקראתי לכם, שזה בהתאם למוסר, אז אמרנו, זה בהתאם למוסר של התנהגות של חברה הזאת שהיא קיימת, או הקהילה, או הדת, או כל דבר, כל אחד זה כמובן איך שהוא נולד. כל אחד המצפון יופיע אצלו. המצפון הזה שהוא מופיע לך, תדע לך שזה ביטוי של נפש האלוקית. אז אם לפני מעשה, הוא לא מניח לך עכשיו לשבת באוטובוס. אתה צריך לקום, אפילו שלא נוח לך, אפילו שאתה מקריב עכשיו משהו, מכיוון שלא נעים לך, המצפון לא ייתן לך, סליחה, לשבת, ויש כאן אישה מבוגרת שעומדת, או אישה בהיריון. מצפון יכול להופיע לאחר מעשה, זאת אומרת מתי? אני לא עשיתי את הדבר הזה. ואז מה אני אומר? אני מתחרט, איך יצאתי, איזה טיפש. איך לא עזרתי, איך לא עשיתי. היה נוח לי יותר להתעלם מזה, ועכשיו המצפון מופיע לך, תדע לך שאלו הדברים באים מאיפה? מהנפש האלוקית. זה הביטוי הראשון שאנחנו רואים שהנפש האלוקית מוצאים אותה. הנה, אני מרגיש את הנפש האלוקית. יש לי כאן את העניין של המצפון. מאיפה הוא מגיע? בגדול המצפון גורם לך להכין בטוב ורע. בגדול. אתה צודק, אבל כאן עכשיו אני חייב לפרט כאן, שיש במצפון יש 2 הגדרות. יש מצפון טהור, ויש מצפון שהוא לא טהור. מה הכוונה מצפון טהור? מצפון טהור זה מצפון שנובע בלי אינטרס. בעצם כל מה שמניע אותנו יש בו איזה אינטרס מסוים. אבל בוא נגיד, שהאינטרס יהיה אינטרס רוחני. בוא נגיד שאני רוצה לעשות איזה מצווה, אז הבן אדם באופן, סיפרתי לכם שיש תלמידים ברמה הראשונה שהם חוזרים בתשובה, אז הם שואלים אותי, אני עשיתי ככה וככה, מגיע לי זכויות, ככה זה נרשם לי, ככה זה נרשם לי. חסידות מלמדת לעשות את זה בלי להתחשב בשכר, לעשות את זה לצורך המצווה. מה? לשם שמיים, כן. אז המצפון, הטהור, הוא בעצם אינו מונע מאינטרס, וזה בניגוד למצפון המזויף.
מצפון מזויף, תמיד יש לו אינטרס. אתה תראה בן אדם עכשיו, מכבד את האישה, אבל יש לו איזה אינטרס בזה. או שהוא יודע שהיא אישה עשירה, או שהוא יודע שיש לו, היא תוכל, הוא רוצה להכיר את הבת שלה, לא משנה איזה אינטרס יש לו שם, זה מצפון מזויף. מצפון טהור, הוא בא מהנפש האלוקית. וזה ביטוי, אנחנו נלמד בפרק י"ד בתניא, יגיד לנו שמה, שהרשעים מלאים חרטות. שהוא עושה דבר שהוא יודע נגד הקדוש ברוך הוא, ומיד אחרי זה מה? הוא מתחרט. איך עשיתי את זה? אחרי שההנאה שלו כבר עוברת מה שהוא השיג, הוא מתחרט על זה. זה מצפון שבא לאחר מעשה, והמצפון הזה מגיע מהנפש האלוקית. למה שהיא נכנעה לנפש הבעמית, והנפש הבעמית כאן הביאה אותה כאן. נכון. לא, אנחנו לא מדברים עכשיו על הדרך. אנחנו מדברים עכשיו... לא, אנחנו כאן מדברים מה? ביטויים לנפש האלוקית. שאלנו איפה אני מוצא את הנפש, אתה אומר לי, יש לי חלק אלוקה ממעל ממש, איפה אני מוצא אותה? איפה אני רואה אותה? אז הוא אומר, הביטוי הראשון זה במצפון. אתה תראה, היא תופיע לך ברגשות חרטה, או להקריב את האינטרסים שלך למישהו אחר. אז הרב, לפני המעשה, הנפש האלוקית לבוא במצפון טהור, ולאחר מכן... אם הוא מונע ללא אינטרס. אם הוא מונע ללא אינטרס, כן. ולאחר מכן תמיד היא תבוא. תמיד שם אני אפגוש את הנפש האלוקית. לאחר מעשה זה חרטה כבר. זה אחרי שעשית פעולה לא נכונה. היא תבוא לך לאחר שנפלת. בסדר? המצפון, מה הוא גורם לנו? הוא גורם לנו לחיפוש עצמי. אחרי שמופיע המצפון, הוא כאן כבר גורם לי לחיפוש עצמי. למה עשיתי, או למה לא עשיתי, כן? למה ראוי לי לעשות את הדבר הזה. זה ככה. וזה לא יכול לבוא מהנפש הבעמית. אתם זוכרים, סיפרתי לכם על אותו רב שהגיע לו הגביר, לא היה כסף, הוא נתן לו, והוא נתן את הכל, הוא שאל אותו איפה הכסף, הוא אמר לו, נתתי את הכל למישהו שהוא היה צריך לזה, ואז הוא שאל אותו, למה לא נתת לו לכולם? היית מחלק את הכסף, עם כל בן אדם אחד את כל הסכום, היית מחלק את זה בין 10 משפחות. הוא אמר לו, זה גם כחשבתי על זה, הבנתי שזה בא לי מהנפש הבעמי, מהיצר הרע, לא מהנפש האלוקית. איך יכולת להבחין בזה? מאיפה אתה יודע שלתת לבן אדם אחד? הוא אמר לו, מכיוון שהנפש, זה מה שהוא אומר כאן, למה אני יודע שהמצפון זה בא מהנפש האלוקית? הוא אומר, מכיוון שהנפש הבעמית לעולם לא מתנדבת לתת למישהו אחר. היא רוצה הכל לעצמה, היא רוצה ליהנות. לכן, הוא אמר לו, אני ידעתי, ברגע שבא לי המחשבה הראשונה לתת לבן אדם הראשון, זה שבא אחר כך המחשבה לתת לעוד כמה, זה כבר הנפש הבעמית, היא נגררה אחרי הנפש האלוקית, והתחילה עכשיו לתת לי ספקות, אולי לא תיתן לו, תיתן לכמה וכמה. כן. אז עכשיו זה מה שמביא לחיפוש העצמי, אז המצפון, כן? למה זה לא בא מזה? כי הנפש הבעמית לא מחפשת דבר רוחני, הנפש הבעמית מחפשת את הדבר, את האוכל, מחפשת מה שטוב לה, את ההנאה שלה, את השינה וכדומה. ביטוי שני אמרנו מהו? אמונה. מה זה אמונה? אמונה זה ביטוי נוסף לנפש האלוקית, והוא אומר לנו האדמו"ר הזקן שבכל יהודי יש אמונה בשם. איך אומר הקדוש ברוך הוא לישראל? ישראל אומר להם מאמינים בני מאמינים. מסכת שבת, ככה כתוב בגמרא, ישראל מאמינים בני מאמינים. מה הכוונה מאמינים בני מאמינים? מה? מה זה מאמין בן מאמין? בדיוק. לא שאבא שלי היה מאמין, אלא שאני, האמונה שלי, קיבלתי אותה בתורשה. ברגע שנולדתי לאמא יהודייה, נולדתי כיהודי, או התגיירתי כהלכה, אני קיבלתי את האמונה בתוך ירושה. מה זה ירושה? זה דבר שאני לא עשיתי איתו. היורש לא עושה שום דבר בשביל לרוש את הירושה. ברגע שנולד, אמרנו, נסיך למלך, יש כבר יורש עצר. כולו תינוק, מה הוא עשה? הוא לא יכול לינוק, לא יכול לבד. כן? לא שמעתי? גרשם מתגייר. כן. איפה יש לו זכות אבות? אין לו, אז אמרנו. הוא מקבל, זכות האבות שלו זה מאברהם.
לכן קוראים לגר מה? בן אברהם, נכון? אומרים בן היי ובן בגבג. אבל עדיין אין לו את הזכות, כאילו, זאת הזכות כן, כי כל הדברים המפותרים... זכות רבות אין לו, אבל מה יש לו? הוא מקבל את הנשמה האלוקית, חלק... נכון, נכון, אבל הוא מקבל את הנפש האלוקית. זה אותה נפש אלוקית, חלק אלוק אמר שהוא מקבל את זה בשעת הגיור כהלכה. כן? אבל אין לו את זה של האבות, כאילו, מה שהם עשו כל הפעולות. צריך להוציא את זה מעצמו. לכן אומרים, אצל הגרים יש נשמות גבוהות במיוחד. כל הנשמות, תראה, תנאים הכי גדולים באו דווקא מגרים. רבי עקיבא, רבי מאיר, אונקולוס, שמעיה ואבטליון, הם כולם באו מהגרים. למה? כי הנשמה כזאת היא גבוהה שהיא יכלה גם כן להתגבר על, כמו שאמרת, אתה מתכוון על הקידוש של אבא ואמא, כמו אברהם אבינו. אברהם אבינו מאיפה הוא בא? מתרח. אבל אלו נשמות גבוהות שבאו, אז ככה יש להם יותר קל להתגבר על החוסר קידוש של האבא ואמא, אם זה מה שהתכוונת. אז אמרנו האמונה, זה הביטוי השני. והאמונה זה לא נובעת מההיגיון. ההפך, אמונה הרבה פעמים מה? מנוגדת להיגיון, כן? נכון? היא גם כלא נובעת מהסביבה, כן? דתית, חינוך, למה? כי קיימת, אמרנו, גם כן אצל יהודים מנותקים לגמרי, אצל כל יהודי הוא מאמין בן מאמין, אז זה גם כלא מהסביבה. כי אם זה היה מהסביבה, אז לא היית יכול להגיד שלכולם יש את זה, כן? בחסידות מסבירים כי יהודי מאמין בקדוש ברוך הוא מכיוון שהנשמה שלו מרגישה את הקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים שואלים, יש שאלה, אני לא יודע אם אתם נתקלתם בה, היא שאלה מאוד עמוקה, אבל היהדות פותרת אותה בפשטות. שואלים את הבן אדם, מאיפה אתה יודע שאתה קיים? אולי הכל זה חלום. אולי זה הכל חלום. מאיפה אתה יודע שאתה קיים? אז החסידות אומרת, הבן אדם יודע שהוא קיים, כיוון שהוא מרגיש שהוא קיים פשוט. לכן יהודי הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, מכיוון שהוא מרגיש את הקדוש ברוך הוא. לכן יהודי מאמין בקדוש ברוך הוא. לכן אומרים, מאמינים בני מאמינים, שהעניין של האמונה זה בא לבן אדם, כאילו מתנה ממעלה, בירושה מתנה ממעלה. כי הוא מרגיש, לכן אין לו ספק בקדוש ברוך הוא. יש קונטרה שנקרא קונטרס ההשתתחות, ושם מביאים את העניין שפירוש אמונה, ושם אומרים אמונה זה כמו תכף נקרא במגילה, עוד 3 שבועות, 4 שבועות בערך. יש פה מולדת תכף. כן, יש לי יום הולדת, נכון. נכון, גם לרב חנן וגם ליעקב. כן. ד' או באי, נכון? אני באי, כן. באי. אני באי. אז ביום הולדת חשוב הפעם. אני בן 70. 70 זה 7 שכלול מ10. 7 זה 7 עמידות, שכלולים מ10. בסדר? אז הוא אומר שמה בקונטרס ההשתתחות שאמונה זה כתוב במגילה, ויהי אומן את הדסה. מה זה אומן? שהוא מה? שומר אותה, הוא היה איתה, כן? אז זה מה שהוא אומר שם, כן? אז היהודי מאמין זה כמו שמרדכי היה אומן את הדסה, ככה הקדוש ברוך הוא אומן אותנו, כן? ולכן אין לו ספק בקיום של הקדוש, כמו שאין לך ספק בקיום שלך. ולכן אנחנו יכולים להבין מה הקביעה הזאת שמאמינים בני מאמינים. מה יקרה אם מישהו יחליט שהוא לא מאמין? מחליט עכשיו, אני לא מאמין. אני התקלתי בכמה כאלו עכשיו לאחרונה, כן? כן? יש באלו שאומרים שהם לא מאמינים, עדיין יש להם. אז הוא אומר לנו כאן, זה לא משנה מה הוא יגיד, כן? זה לא משנה את האמונה הפנימית, שהיא נובעת מהנפש האלוקית. היא כרגע הנפש האלוקית שלו, הנפש הבאמית התגברה עליה, היא נתנה לה נוקאוט מה שנקרא, היא לא באה לידי ביטוי. לכן הוא אומר שאני מה? אני לא מאמין. אבל בדקה האחרונה, כן, שהוא יהיה על הסף, האמונה תפרוץ לו. בסדר?
הביטוי השלישי, מה אמרנו? מה כתוב למעלה? אין לי עיניים בהקרבה. יש לי את זה כאן. אז הביטוי השלישי, הקרבה. הנפש הבהמית, אמרנו, היא אגואיסטית. רק לעצמה. נפש הבהמית לא תהיה מוכנה לחלוק שום דבר, אלא אם כן, היא תיתן 10 והתקבל לפחות 11. לפחות 11. היא לא, כי יש לה אינטרס את זה. היא תבחן כל דבר דרך המשקפיים של האינטרס האישי שלה. מה יצא לי מזה? איפה אני בתמונה? מה? לא תמיד, דיברנו על זה. אם יש לך אינטרס מאחורי זה. לא תמיד. אם יש לך אינטרס מאחורי זה, זה לא... כן. זה יהיה מצפון, יש מצפון מזויף אמרנו. כן? אז זה. לעולם הנפש הבהמית לא תהיה מוכנה לחלוק שום דבר, כן? ולא תהיה מוכנה לפעול בשום דבר בניגוד לאינטרס שלה. גם אם האינטרס יהיה חבוי ועקיף, לפעמים האינטרס אתה לא תראה אותו. אתה תחשוב שהיא באה, היא באמת צדיקה גמורה. לא, בסוף תתברר שיש לה... זה מזכיר לי משהו. אנחנו נוסעים הרבה, היינו נוסעים, אני בעבודה הקודמת שלי, בהתחלה, אני הייתי כל ספטמבר, בכל אפריל, הייתי נוסע לחוץ לארץ, היה לי עבודה, הייתי צריך להיות בתערוכות. יום אחד הצטרף אליי מישהו, ובזמנו לא היה, איך זה נקרא? ווייז, לא היה ווייז, בכלל לא היה טלפונים. אני מדבר איתכם על שנת 82 זה היה. ואז היינו מנווטים לפי מפות, הם צריכים לנסוע מעיר לעיר, אז היינו בודקים ככה, אז הוא אומר לי, תשמע, הדרך כאן יותר טוב, אני נוהג, והוא מנווט. שפתאום הגענו לאיזה עיר, ואנחנו צריכים לעבור אותה, הוא אומר, אתה יודע מה, אולי נעבור דרך העיר הזה, אם כבר אנחנו כאן, יש איזה משהו, מה מתברר? שהוא היה עושה ויטראז'ים, ושם בעיר הזאת הוא מצא מישהו שמוכר את החומרים האלו שאין אותם בארץ. הוא עשה את כל הניווט הזה, כן? בשביל לעבוד דרך הוויטראז'ים. זה בדיוק הנפש הבהמית. הנפש הבהמית יש לה אינטרס חבוי, היא לא תגלה לך מהו, פתאום אתה תבין שאתה עשית את כל זה בשביל... אוקיי. ומה עכשיו, מה השאלה? זה נפש הבהמית, ברור לי. אבל כאן זה אינטרס גלוי. זה אינטרס גלוי. עדיין בהמית, נכון. כי הנפש הבהמית היא רוצה, שמה היא רוצה לנסוע שם? דברים, בשבילה יש לה אינטרס. הנפש האלוקית, זה דברים שעושים, זה הקרבה, זה ביטוי מובהק לנפש האלוקית. מה זה למשל הקרבה? כולכם שמעתם בוודאי, הרבה סיפורים, אבל אחד המפורסמים זה רועי קליין, נכון? אתם מכירים את השם הזה. נכון? במלחמת לבנון, זה רועי קליין, קפץ, יש היום הרבה קוראים להם רועי על השם שלו. היה רימון שזרקו, והוא קפץ על הרימון, ושמע ישראל, הוא מהכיפות הסרוגות, ומסר את נפשו, כדי שלא כולם ירגו. זה מאיפה בא? זה בא מהנפש האלוקית. נפש הבהמית לא תעשה את זה לעולם. היא לא תאבד את עצמה לדעת, היא מונעת מאינטרסים שלה. זה ביטוי מובהק לנפש, זה הקרבה. זה הקרבה שאנחנו מדברים עליה. יש עוד הקרבות אחרות, נדבר עליהן בדקדוק יותר בפרקים האחרים. הביטוי הרביעי, מה אמרנו? התעלות רוחנית. זאת אומרת, כולנו חיים בתוך שגרת חיים חומרית, נכון? יש רגעים שאתה חש בהם פתאום התעלות רוחנית בתוך השגרת הימים הזה, בתפילה, אתה פתאום פוגש את איזה צדיק גדול, אתה פוגש איזה שיעור מסוים, שומע ברדיו, רואה בטלוויזיה משהו, יש לך פתאום התעלות רוחנית, שזה תחושה שמעל החומר. באותו רגע אתה לא חושב, לא על אוכל, לא על שום דבר, אתה מתעלה בזה. ההתעלות הזאת היא מגיעה מהנפש האלוקית.
היא יכולה להופיע בזמנים שונים. אתה יכול להגיע לכותל, פתאום להרגיש אותה, אתה יכול לשמוע ניגון מסוים, ופתאום אתה מתעלם מזה. אני זוכר שבשנים הראשונות, בפעמים הראשונות שהייתי כאן ביום שבת, והיינו מנגנים את השרים בתפילה, את הניגון של שבת, הייתי בוכה. לא הצלחתי להבין מה אני בוכה. הניגון לא איזה עצוב או משהו, כן? והייתי בוכה. כל הזמן שמגיע הניגון הזה, השיר הזה, הייתי בוכה. זה ביטוי של הנפש האלוקית. זה התעלות רוחנית, שבאותו רגע אתה לא מרגיש את הגוף, אתה לא מרגיש לא רעב, אתה לא מרגיש שום דבר. לא רוצה לא להיות כאן. באותו רגע אתה מרגיש את עצמך הזה. יום כיפור מרגישים את זה. יום כיפור, התוועדות, הרבה פעמים מרגישים את זה, בהתוועדות טובה, שמתוועדים. מה? מתי? ההתעלות הרוחנית? לא, זה לא, יש התעברות, זה נדבר על הפרקים הבאים, יותר מאוחר. זה מדובר על חיי היום-יום, שקורא לך נס גדול. אותו רגע שקורא לך את הנס הגדול, שמחה גדולה, כן? אירוע מיוחד בחיים, כאן מופיעה הנפש האלוקית, זה התעלות, אתה מקבל התעלות רוחנית, כן? זאת אומרת שאתה, אחרי שהבנו את הארבע האלו, אנחנו מוצאים את עצמנו, מסתכל בהם, שאנחנו שומעים את הנפש האלוקית, הרבה פעמים בחיים שלנו, ביום יום שלנו, רק מה? אנחנו לא משייכים את זה, שזה בא מהנפש האלוקית. אנחנו שומעים את זה, זה לא משפיע עלינו, כן? מה שאנחנו צריכים לעשות זה עכשיו ששומעים את זה ומרגישים את זה, אחרי שלמדנו את זה, לתת לה הזדמנות להשפיע עלינו ולהגיד לה מה שנקרא שלום, נעים מאוד, היא מתגלה לך באותו רגע מתגלה לך, ולהתנהג בדרך שהיא אומרת לך. שיעור הבא שהיה צריך להתחיל היום, רק אנחנו שיעור שעבר, קצת דחינו אותו, יש לנו עוד 10 דקות, אז אנחנו אולי נעשה לו הקדמה. בשיעור הבא, שזה פרק ג', אנחנו נתחיל להכיר את המפה של הנפש, ונבדוק מה הכוונה שהאדם נברא בצלם אלוקים. כתוב בתורה, כי בצלם אלוקים ברא את האדם. מה הכוונה בצלם אלוקים? אז בוא נתחיל את השיעור, שיהיה לנו הקדמה לזה. המדרש מספר שהלל הזקן סיים את השיעור, הוא אמר לתלמידים שלו לאן הוא רוצה ללכת. כן? אז בעצם הם שאלו אותו, לאן אתה הולך? והוא אמר להם, אני הולך לעשות מצווה. מה? לא, זה סיפור אחר. כן, זה גם כאותו סיפור, אבל באמת זה אותו סיפור. כאן זה סיפור קצת אחר, אז הוא שאלו אותו איזה מצווה, הוא אמר, אני הולך לרחוץ את הגוף שלי. אמרו לו, זה מצווה, מה זה מצווה? אתה הולך להתרחץ, זה נקרא מצווה? אז הוא אמר להם, ממש משל פשוט, אמר להם, בן אדם שהולך לרחוץ, לנקות את הפסל של המלך, לא רק שהוא זוכה במעמד שהוא מנקה את הפסל, אלא גם כמה משלמים לו על זה בכבוד, כן? אז באותו רגע הוא משפשף את הפסל ומנקה אותו, בכל הלב שלו, בכל ההתלהבות שלו. הוא אומר, על אחת כמה אני שנבראתי בצלם אלוקים, עליי לרחוץ ולנקות את הגוף שלי. גם אנחנו הולכים הרי בדרכו של הלל, כי נפסק להלכה בשולחן ערוך, שאדם חייב לרחוץ את פניו ורגליו בכל יום. למה? אומר השולחן ערוך. מה? לא, הוא אומר לכבוד בוראו. לכבוד בוראו. כן, בכל יום. בזמנו הם לא היו מתרחצים כמונו. לא היה להם אמבטיות. איך אתה לוקח את זה להם, אתה מתקלח? כן. להתקלח, ממש, לא לטבול. לטבול זה אתה לא חייב. זה מעשה חסידות, זה מנהג חסידות. אבל מנהדים, אתה חייב להתרחץ כל יום. לרחוץ ידיים ורגליים, להיות נקי, לכבוד בוראו. למה? כי בצלם אלוקים עשה את האדם. נגיד היום בימים שלהם, אתה עכשיו רוצה כמה שחרים בבוקר, אתה חייב להתקלח? כן, כל יום. לא, שטוף פעמים ידיים וזה, זה בסדר, אבל תקלח ממש. לא, הוא אומר ידיו ורגליו, הוא כותב כאן.
כן? פניו ורגליו, ככה הוא. כן? כן. לא רק בראש חודש. כן? כן? הבושם לא עזר, מריחים. תלכו הלכות שבת, שולחן ערוך הרב, אדמו"ר הזקן, באורח חיים, הוא יגיד לך שם, הוא כותב שם, חייב בן אדם לרחוץ פניו ורגליו בכל יום. מה? לא, כל יום. כל יום הכוונה זה בבוקר. זה מצווה? מה? כן. אנחנו, אתה יודע שאנחנו טובלים כל יום. זה מצווה להתקלח כל בוקר? זה לא, זה חייב. לא ליטול ידיים ופנים, את זה הבנתי. את זה, אבל אני מדבר ממש, לרחוץ את כל הגוף. לא, זה אתה לא חייב. הוא אומר לך פניו ורגליו, כי בזמנו הסברתי לכם, היה קשה מאוד, לאדם לא היה לו כמו שיש לנו היום. הוא היה צריך ללכת למעיין, אני יודע מה. אז הוא אומר, אתה חייב לרחוץ את הפנים, להוציא את הלכלוך, לנקות את הפה, ואת הרגליים, שיהיה לך איך קוראים לו. אז עכשיו נשאלת מכאן, מה השאלה נשאלת? הרי כל הסיבה שאתה רוצה לרחוץ ידיים פניו ורגליו, לכבוד מה? האהבה עצמית שלי. מה? לכבוד בוראו, כי הוא אומר לנו, הוא מביא לנו את הפסוק, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אז רגע, לאלוקים יש דמות הגוף. זו השאלה שעולה. אם אתה אומר לי לכבוד בוראו, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אז זה בעצם יעסוק השיעור הזה, זאת אומרת השיעור שאנחנו נעשה אותו, כבר נעשה אותו לא הצלחתי להבין איך היה לי יומרה בכלל להעביר את השיעור הקודם בשיעור אחד, שעתיים העברנו אותו. כאילו צלם אלוקים זה כאילו נלמד את זה? כן, זה מה שהוא אומר עכשיו, כן. אז השיעור הבא יעביר לעומק את 10 הספירות, כן? ואת ההגבלה שלהם בין הספירות לבין נפש האדם, כן? וככה נבין, וגם כן נבין את מערכת היחסים בין המוח ללב. כן? צריכים להבין את מערכת היחסים בין המוח ללב, ואנחנו נגלה את ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת. גם המוח מתחלק לשלושה, אנחנו נגלה את ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת, כן? והשיעור יהיה מחולק ל4 חלקים. חלק הראשון, אני מקווה, בוא נגיד ככה, בוא נהיה חבדניקים. אני תמיד אומר לתלמידים שבחב"ד שעון זה עבודה זרה. כן, שעון זה עבודה זרה. אז אנחנו לא נלך לפי השעון, אנחנו נעביר את השיעור כדי שנפנים אותו, בסדר? אז אנחנו בשיעור הבא נתחיל ללמוד, אם נלמד אותו בשיעור אחד מלא, אם לא, נעשה אותו בשני שיעורים. אז קודם כל נשאל את השאלה האם באמת אנחנו דומים לקדוש ברוך הוא, כי כתוב בצלם אלוקים עשה את האדם. שנייה, הנקודה השנייה, חלק השני יהיה מה ההבדל בין חוכמה לבינה, כן? הנקודה השלישית, החלק השלישי, את ההבדל מה הקשר בין המוח ללב, והרביעי חונן הדעת, מה בין רגשות לבין ריגושים. זה יהיה זה החלקים של השיעור הבא, וזה בעצם ייתן לנו העשרה להבין את הנפש שלנו ואת ההגבלה בצלם אלוקים עשה את האדם. תודה רבה. עכשיו איך זה עובר, תסביר לי.